שלנו. 2-3 שיעורים הקרובים נעסוק בדבר שיבנה אותנו, ובעתיד גם יבנה את ילדינו. אבל לא רק בשביל הילדים, נעסוק בנושא של חינוך ילדים, 3 שיעורים. אבל אתם תראו שזה לא רק, גם אלו הרווקים פה יוכלו לקבל מזה. כן, לא רק אלו שנשואים, אלא גם הרווקים יקבלו הרבה מזה. איפה השאלה? בעזרת השם. יאללה. הנושא הראשון שלנו, הנקודה הבסיסית, המרכזית, שכל כך כתוב עליה, נכתב עליה בספרים שעוסקים בחינוך. וכל מה שקשור לחינוך זה נקודה אחת מרכזית שממנה הכל מתחיל, והיא, מה אתם אומרים? עידן, מה אתה חושב? ברוך? אמונה. אמונה, מה אתה אומר? מה? אמונה, אתה אמרת? סליחה, עידן, מה אתה אומר? דרך ארץ. דרך ארץ. אז תתפלו לשמוע שכתוב בספרים שזה לא הבסיס בחינוך ילדים ובחינוך עצמנו. הנקודה המרכזית שעליה כל הבניין עומד זה דווקא דיבור. אהבה. אהבה אמיתית שיש בין ההורים לילדים. זה נכון לא רק לגבי ילדים והורים, זה נכון גם ביחס לקדוש ברוך הוא ולנו, ביחס לגבר ואשתו, ביחס לחינוך ילדים, ביחס לתלמידים. הבסיס, הנקודה המרכזית זה לתת אהבה, לאהוב, והחינוך מתבסס, יושב, בנוי על אהבה. זה קודם כל. זה נקודת בסיס שצריך לדעת אותה. בן אדם שלא ירגיש אהוב, יהיה לו חוסר בחיים, לא רק בתור ילד, אפילו בתור אבא ובתור סבא, הוא ירגיש את החוסר שהיה לו אהבה, שההורים לא מספיק אהבו אותו, זה ילווה אותו תמיד. אדם חייב לשדר על הילדים שלו, שדר אמיתי. אני אוהב אותך, אתה אהוב. או מאיר, ברוך הבא. מה שלומך? ברוך השם. היום לעסוק בנושא של חינוך ילדים, קיבלת הודעה? כן. רבותיי, תדעו לכם, בכלל, כוח האהבה, אנחנו עוסקים בנושא אחד מרכזי, שהוא הבסיס, האהבה. להעניק אהבה לילדים, להבין את חשיבות האהבה, להבין גילויים של אהבה, את המקום שלה, מה ההבדל בין אהבה לפינוק, איך הוא מגיע מאהבה לפינוק, איך אבא, עם כל זה שהוא מעניק אהבה אמיתית, ועם האהבה אמיתית, יש פה סמכות הורית. אבא יודע לשים גבולות, להגיד, זה אני לא מרשה, זה אני כן מרשה, זה אתה כן, להציב גבולות, ונבין שפינוק הוא הורס את הילד, אבל גבולות ואהבה בונים את הילד. אבל כרגע אני בבסיס המרכזי. הבית, היסודות שהחינוך עומד עליו, זה אהבה לילדים. אהבה. לשדר אהבה, להרגיש את האהבה, לשחרר את האהבה. זה האוויר לנשימה של החינוך. כל השאר זה עוד נדבכים, אבל זה הבסיס. בסדר? ולכאורה תגיד לי, תשמע, זה פשוט, מה? פשיטה, מה? כל יום אוהב את הבן שלו, כל יום אוהב את הבן שלו, מה צריך בשביל זה חידוש גדול? בשביל אתה צריך להעביר שיחה? אז תכף נראה שזה לא כל כך פשוט. זה כל זוגיות, זה עבודה. כן, כי למה? כי יש יסוד גדול, וזה נקרא גילויי אהבה. מה זה גילויי אהבה? עבוד. מה? חפש את הטוב אצל הילד תמיד, לא? זה חיפוש נקודות טובות, שזה משהו שנלמד בשיעור הבא. כרגע, מה זה גילוי אהבה? אני אסביר לכם את זה. ידוע, סיפור, בדיחה גדולה. אדם בא לרב עם אשתו. האשתה אומרת לרב, שמע, בעלי לא אוהב אותי כבר. אומר לה, למה את חושבת? אתה אוהב אותה? אני אוהב אותה, זאת אשתי, מתה עליה. למה את חושבת שהיא לא אוהב אותך? מוכר, אז היא אומרת לי, שמע, כבר 20 שנה אנחנו נוסעים. הוא לא אמר לי שאוהב אותי. לא אמר לי שאוהב אותי. אמר לבעל, אבל לא אמרת לה שאתה אוהב אותה. הוא עוד שמע גבודר, אני בן אדם ישר, סרגל.
כשהתחתנו אמרתי לה שאני אוהב אותה. אם יש שינויים אני יודע. בינתיים לא היה שינויים, אז אני ממשיך באותו קו. דהיינו, מה הסיפור בא לומר? לא מספיק שאתה אוהב את השינוי. תגיד לו את זה. גילויי אהבה. זה בוודאי נכון בין בעל לאשתו, אבל זה נכון מאוד לגבי הילדים. כי אם לא תגיד לילד, אני אוהב אותך, אתה חשוב לי, אתה יקר, אתה אהוב, אתה אהובה, את ילדה מקסימה, אוהבים אותך, הילד יכול לתרגם את ההתנהגות שלך ולהרגיש לא אהוב בבית. הוא לא ידע להבחין בזה שאבא אוהב אותי, אבל אבא מציב לי גבולות, ולפעמים אבא כועס ומתעצבן, אז הוא כנראה לא אוהב אותי. הילד לא ידע לשים את הגבול. הילד יש לו ראייה מאוד מאוד אגוצנטרית סביב עצמו. הכל כאילו קשור אליו. ואתה צריך מסר ברור, מובן ואמיתי גם. אני אוהב אותך, אתה הילד הכי מקסים. ברוך השם שנתן לי ילדה כמוך. מה הייתי עושה עם להם? אין כמוך בעולם. כל הזמן להגיד, זה בונה קשר אמיתי, ואז גם הילדים, קודם כל הם מרגישים, יש להם את המקום שלהם בבית, הם אהובים בבית הזה. כיף להם לבוא לבית הזה. הם אוהבים אותם. וגם הם מתחברים להורים, לדרך של ההורים, למה ההורים רוצים. ילד שהרגיש לא מספיק אוהבים אותי בבית, יכול גם לשים מיקס על כל הדרך של ההורים שלו. זה א' כל. דרך אגב, אני אומר, זה לא רק קשור לחינוך ילדים, גם אנחנו, חבר'ה. בן אדם שלא מרגיש שאוהבים אותו, לא מרגיש אהוב, חסר לו אוויר לנשימה. צריך כל הזמן להרגיש, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, ההורים שלי אוהבים אותי. אני אוהב את עצמי מאוד, וזה לא אגואיסטי. אשתי אוהבת אותי. אני באמת, באמת, באמת אהוב. זה בסיס, זה נותן לנו כוח. זה מצמיח מאיתנו כוחות. זה בסיס מאוד חשוב. אז, קודם כל הסברנו, חשיבות האהבה. דבר נוסף זה גילויי אהבה. לגלות את האהבה. בסדר? גם בין בני זוג. חוזר למה שאמרתי, כל הזמן הבעל צריך להגיד לאשתו ואישה לבעלה, כמה אני אוהב אותך, כמה את מקסימה, כמה אתה מקסים, איזה כיף שאתה בא לי, אני אוהבת אותך. לשלוח הודעות, פתק, גילויי אהבה, לא לשמור אותה בלב, כי אהבה בלב קודם כל יכולה לדעוך ולדעוך ולדעוך ולדעוך. אם לא, זה כמו גחל, צריך ללבות אותה כל הזמן, ללבות אותה. היא יכולה לדעוך, בית כל גם השני לא מרגיש אהוב, זה בעיה. עוד דבר חשוב בנושא של אהבה רבותיי, זה, שלום וברכה, יסוד גדול שחשוב להדגיש אותו, שלום וברכה. אני אשב פה, מסתיר? אתה יכול לעבור. דניאל. ברוך הבא. דיברתי איתך בטלפון או לא? ברוך הבא. עוד דבר שחשוב להדגיש בנושא של אהבה, מהו? אהבה שלא תלויה בדבר. מכירים את המושג הזה? אהבה שלא תלויה בדבר. לא בטלה לא. מה? לא בטלה לא, זה הפסוק. אם אני אבוא אליך, מאיר, אני אגיד לך, מאיר, אני כל כך אוהב אותך, כי אתה דתי, כמוני, כי אתה ככה וככה, כי, יש סיבה. שתפסיק, אני כבר לא יעבור. זה, יש פה חוסר. אם יהיה עם הבעל הבן שלי ואומר לו, דניאל, אני כל כך אוהבת אותך, מה זה אני אוהבת אותך? כי אתה חכם בלימודים. אז הילד הזה עושה אחד ועוד אחד. אני חכם בלימודים, זה הסיבה שאוהבת אותי. אם אני לא חכם בלימודים, לא יאהבו אותי. איך אני אוהבת אותך מתוק שלי, איזה ילד דתי אתה, איזה ילד צדיק אתה. אני אוהבת אותך כי אתה צדיק. זה שתי דברים, אני אוהבת אותך א'. אהבה זה חמצן לכל אחד מאיתנו. אמא ואבא צריכים להרגיש, אהבה זה לא פרס. יש פרס, ככה, היית ילד טוב, קבל פרס, שוקולד. היית ילד טוב, מאיר, קבל וולבו. איך אני? בסדר? קיבלת וולבו. זה משהו קטן. וולבו, היית ילד טוב, קח וולבו, מה קרה? מה יהיה? משוקולד קטן. אבל אהבה זה לא פרס. אני צריך כל הזמן להרגיש. את האמת, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, גם כשאני עושה חטאים, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל לא תלויה בדבר. בנים אתם להשם אלוקיכם. אבא לא אוהב את הבן שלו בגלל ש... הוא אוהב את הבן שלו ככה, כי הוא הבן שלו, זהו. האהבה שלו תלויה בדבר. אני בן של הקדוש ברוך הוא אם אני רוצה או לא רוצה,
והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, את הצדיקים ואת הרשעים, הוא אוהב אותנו אהבה אמיתית. זו אהבה שלא תלויה בדבר. ככה אתה צריך לשדר לילד שלך. ילד, אתה תמיד אהוב בבית. הילדה שלך הגיעה לגיל הנערות, והיא מתחילה ללכת לא צנוע, מתחילה לעשות דברים קשים. מסר אחד חייב להיות בולט לה. את אהובה בבית הזה, אוהבים אותך. אוהבים אותך מכל הלב. את מיוחדת, את מקסימה. זה לעולם לא ייפגע. זה החוט שמקשר אותך לחיים להכל. אתה אהוב, אתה רצוי, אין. דבר נוסף. לגיטימי. יש גבולות, זה אני לא מסכים, זה אני כן מסכים. איך לגשת, באיזה גיל, גיל התבגרות, שזה יותר קשה, הגיל לפני התבגרות, זה עוד דברים נוספים. אבל זה הבסיס, זה האבא. וזה לא קל להורים. למה זה לא קל? ברוך, למה זה לא קל? להורים? להורים, למה זה לא קל? כי יש בעיה. מה? ילדים מתבגרים, פשוט כן. כי אחד הדברים הכי קשים שהילד שלך, שאתה אוהב אותו, אתה מת לחנך אותו, ואתה מבקר אותו, ונותן לו ביקורת וביקורת. למה עשית ככה? אחת השיעורי בית, דניאל? איפה היית? למה עכשיו אתה מגיע? איך אתה מדבר? זה לא יפה. למה אתה עושה גרף סגירת כולם? זה לא מתאים. איך אתה מלכלך? איך אתה זורק? מה ככה מתנהגים? הורים, יש להם יצר הרע. מה היצר הזה נקרא? ביקורת. אוהב לבקר את הילדים, אוהב לתת ביקורת. זה יצר הרע גמור. נראה לי שזה לכל בן אדם. לכל בן אדם, אבל ההורים, במיוחד ההורים לבקר. פעם אחת אני ואשתי, ערב שבת, אמרתי לה, שימי לב מה קורה איתנו. אנחנו כמו ממטרה. תפסיק לזרוק ככה, אל תרביץ לאחותך, תרימי את זה, תפסיקי עם זה, תעשי את זה, כמו ממטרה אנחנו יורים. בלי לשים לב. והילד, מה שומע כל היום? תאכל יפה, אל תלכלך, תפסיק להרים עם אחותך, רק ביקורת. הילד יכול להפסיד את ההרגשה הכי חשובה, שההורים אוהבים אותי. בן אדם שגדל בלי אהבת הורים, בלי להרגיש את האהבה, חסר לו משהו הרבה מאוד בבניין שלו. יכול לגרום לבעיות נפשיות. בעיות נפשיות, הכל, היחס לו לחברים, לחברה, לעצמו, מלא מורכבויות זה יוצר. כי זה כמו בן אדם שגדל בלי חמצן. המוח נפגע, חמצן לא מגיע למוח, המוח נפגע. זה אהבה. ואחד הבעיות שלנו בתור ילדים, שילדים מתרגמים את היחס של ההורים כחוסר אהבה. אמא שלך מעירה לך הרבה. תפסיק ככה, תהיה דתי, שים ציצית, תעשה ככה, למה אתה לא עושה ככה? איזה חברים אתה הולך? אתה יכול לתרגם את זה, מה? לא אוהבים אותי בבית הזה. זה בכלל לא נכון. אני אבא, אוהב את הילדים שלי, ואני בטעות, עד שלא למדתי קצת על חינוך, הייתי מרבה לבקר אותם. הילד מקולל את זה, לא אוהבים אותי פה מספיק. עובדה, כל היום מנקרים לי. כל היום באים, מתחילים לחפור. טן, חפירות. אבל האמת שזה לא ככה, ההורים מאוד אוהבים. צריך ללמוד גילויי אהבה. בסדר? חשוב. גילויי אהבה. אמנם אני רואה שיש פה חלק, ברוך השם, נישואים, חלק לקראת נישואים וחלק רווקים, אבל זה יסודות חשובים גם לגבי עצמנו. גם לגבי עצמנו, להבין את הנקודה הזאת. גם לגבי זוגיות. לא מספיק שאתה אוהב את אשתך, אתה צריך לגלות לה שאתה אוהב. להגיד לה את זה כל הזמן. לא מספיק שאישה מתה על בעלה, הוא צריך לשמוע את זה. תשמע, כיף לי לבוא הביתה, אשתי אוהבת אותי. היא פשוט מחכה לי, כיף, זה כיף. כל הזמן אני שומע כמה אני אהוב, כמה אני רצוי. זה לא לילדים קטנים. זה כל אדם הכי בריא ונורמלי צריך את זה כל הזמן. מה דעתכם על הורים? הילד לא יתנהג יפה, לא ניתן לו לאכול היום. נשמע הגיוני? גרוע, נכון? דניאל, לא התנהגת טוב היום? אין לנו חתר, הולך לישון רעב. איך זה? על הפנים, נכון? כמו שהגוף צריך אוכל, הנשמה צריכה אהבה. אם אבא אומר לילד שלו, לא התנהגת יפה, אתה לא אהוב, אתה לא רצוי בבית הזה, אתה פה הפינה השחורה בבית הזה, זה בדיוק אותו דבר, שלא נתת לו לאכול, וזה יותר גרוע מזה, הרבה יותר גרוע מזה. לכן האהבה לא תלויה בדבר, וצריך כל הזמן לגלות אותה, וזה הבסיס וזה הבניין שלה. הקרקע של הבית, היסודות זה אהבה. הקירות של הבית זה עידוד,
נלמד על זה שיעור הבא, עידוד, אמון בילד, הערכה, גילויי הערכה, ואולי זה אפילו התוכן, והגבולות. סליחה, אולי זה, הקירות זה דווקא הגבולות, גבולות וסמכות. גבולות, סמכות הורית. הורים צריכים להרגיש בבית, אנחנו הורים. יש לנו בבית הזה מילה וחשוב שנגיד אותה. וגם אם הילד לא יסכים או כן יסכים, אנחנו הורים. אנחנו בהחלט יכולים לקבוע נורמות חשובות בבית הזה מתפקידנו כהורים. זה לא פוגע באהבה, זה מגדיר את המקום שלו, זה מצוין. זה גבולות ועידוד. עידוד, הערכה, האהבה, כל אלו זה התוכן של הבית. כל השאר, רבותיי, זה דברים מעבר. שיחה, זה חשוב. הרבה דברים חשובים, אבל זה הבסיס. הבסיס שכולנו צריכים. לגבי גילויי אהבה, יש פה גם כמה גילאים. יש כמה גילאים איך לגלות את האהבה. אם עכשיו, ברוך אמא שלך תבוא אליך, ותחבק אותך ותנשק אותך, ברוך מתוק שלי, חמוד שלי, לא תמיד תרגיש עם זה נוח. הלאה אמא, אני כבר גבר, מה? יאללה, תרדי, אני כבר גבר, מה? לפחות בגיל הנערות, ילד לא מרגיש בנוח שאמא שלו, כפרה עליך, נשיקה מפה, נשיקה משם, חבקת אותי. גם בגילוי אהבה זה בהתאם לגיל. ילד קטן, מה זה קטן? 9, 10? צריך ממש חיבוק, נישוק, ללטף אותו. כשהוא מתבגר, זה תלוי הרבה בילד. גילויי האהבה לא יכולים לעבוד בצורה כזאת, של חיבוק, של נישוק. מחמאות, הערכה, לשבת איתו, לדבר איתו, לתת לו, להעניק לו גם מתנות. בלי פינוק, בגבולות, לא הוא מחליט מתי. אבל בהחלט, טוב לתת לילד מתנות. שילד ידע, אבא אוהב אותי, נתן לי מתנה, לא בגלל שהייתי טוב בלימודים, כי הוא אוהב אותי. אפשר לתת פרסים. בסדר השם גם לדבר על היחס. ועל מנת לקבל פרס. כמה זה חשוב לתת פרסים, אבל לתת להם את המקום שלהם, לא להגזים את זה. אבל לתת להם את האהבה, לקנות לו, לפנק אותו, לעשות בשבילו, זה חשוב. עכשיו שאלה לי עליכם, רבותיי. כל מה שדיברתי, אהבה, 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 איך זה לא יביא את הילד לידי פינוק? מה זאת אומרת? מה ההבדל בין ילד אהוב לילד מפונק? דניאל, בוא נשמע. מה ההבדל בין ילד שמקבל אהבה לילד מפונק? קודם כל, מה רע בפינוק? משהו יתערער בסמכות, לא? מה? משהו יתערער בסמכות. בפינוק מתערער בסמכות. ודבר נוסף, איך ילד בפינוק נמצא בחברה, אתה יודע? מסתכל על כולם וכמה... דחוי, בחברה דוחים אותו, אדם מפונק, בחברה דחוי. הוא חושב שהכל מגיע לו. הוא לא, מה זה, הכל מגיע לי. בטח, אני ככה, אני רוצה, רק אני פה, מפונק. המורה או הגננת או משהו, תגיד לו משהו, לא רוצה. הוא לא מקבל סמכות, אין לו גבולות, הוא מפונק, זה הורס אותו. רבותיי, לא הכיבוש משחית, הפינוק משחית. צריך לדעת את זה. הפינוק משחית. אז איך מאהבה? לא נגיע לפינוק, זה פשוט. אהבה זה משהו שחייב לתת לילד. כל הזמן. פינוק זה ברגע שאתה מרגיש שהילד שולט עליך, לא מקבל את הסמכות שלך, שאתה פוחד להעניש אותו, שאתה כל דבר מוותר לו. אני אוהב את הילד שלי ואני לא אוותר לו, קבעתי לו בשעה 8:30, לא איזה גיל, למיטה. אני אקח אותו ואני אשים אותו שם. אבא, אמא, הוא יכול לבכות, הכל, משהו, קבענו איזה כללים בבית, אנחנו נעמוד בכללים האלה. יש לנו גבולות, יש לנו סמכות, זה לא סותר, אוהבים אותך, אתה ילד הכי מקסים בעולם. אבל אבא ואמא קבעו משהו, צריך לעמוד בזה. אתה פיזרת את המשחקים, אני מדבר על הגיל הרך, אבל זה כן ממשיך, אותם עקרונות. אתה תאסוף את המשחקים. לא רוצה, למה, איך, כמה, לא נוותר. אתה תאסוף את המשחקים. עוד הפעם. אתה מלמד את הילד שיש מעליו סמכות. שיש סמכות מעליו. שהוא לא מחליט. זה חשוב. בריא לאדם שידע שיש סמכות. ויש גבולות. ולא כל מה שהוא רוצה הוא יעשה. וגם לא הכל מגיע לו. זה ההבדל בין אהבה לפינוק. יש הורים שפוחדים שהילד יהיה מפונק, אז הם מונעים ממנו אהבה. אבל הם לא מבינים שהאהבה זה כוח מצמיח, ופינוק זה כוח משחית. אז הם מונעים גם את הכוח שמצמיח.
מה אנחנו צריכים? מי מאושר? מי שמרגיש שאוהבים אותו. אתה יודע, שהוא מאושר זה אחד שמרגיש מה, אני אהוב, אוהבים אותי. ההורים שלי, אני חשוב להם. כי אבא ואמא זה משהו גדול, משהו מאוד יסודי. אני חשוב במשפחה שלי, אני חשוב להורים שלי, אני חשוב לקדוש ברוך הוא, אני אהוב, אני רצוי, אני חשוב. זה בסיס, אסור לפספס את זה. בלי זה, אני הכרתי כמה בחורים, אחד הבחורים חי עם עצמו, ממש עם קשיים פנימיים אדירים. קשיים פנימיים אדירים. היה לו מאבא שלו דווקא, לא מאמא, מאבא, חוסר מדהים. האבא היה פשוט גם יורד עליו. יורד עליו. כן, היום ברוך השם הוא נשוי, תודה לאל, התחתן, בונה את עצמו. הוא סיים גם לא מזמן לימודים ועוד ועוד, אבל היה לו, הוא דיבר איתי על זה כמה פעמים. האבא כל הזמן גם לא נתן לו הערכה, בעידוד נדבר על זה, וגם הראה לו חוסר אהבה. כנראה אבא רצה להשליט לנו בבית גבולות. יש פעם, הייתה איזושהי גישה אצל המבוגרים קצת, שמע, בבית, תראה לילדים אין, תעמיד גבולות, שלא... הם לא מבינים לפעמים כמה זה יכול להרוס את הילד. מתי טוב שתעמיד גבולות? כשיש אהבה, הערכה, עידוד, מצוין, אז יש גם גבולות. אתה לא תוותר לילד, אתה תחליט החלטות והוא יעמוד בהן. לא הילד יחנך אותך, אתה מחנך אותו. לא אכפת לך שגם הוא יפקה. שעה שלמה הוא יפקה, כי החלטת משהו. אתה הולך איתו לסופר, אתם מכירים את זה? הולכים לסופר, מאור? מכיר את התופעה? השתתחות. השתתחות. הילד מנצל את החולשה שלך, לא נעים לך מהאנשים. יגידו, תשמע, אבא, זה קמצן. יכול ילד הזה צועק, הוא לא מתחשב. מתחיל לבכות, תשתתח, אני רוצה את זה. לא, קבעתי, לא תקבל, גמרתי. לא יעזור, פקע עד מחר. יש הבדל. פינוק זה פינוק. אהבה זה אהבה, זה שתי דברים. הוא יעשה את זה כמה פעמים, הוא יעשה פעמיים, 3, הוא יבין, יש פה גבולות. אבל תדעו לכם, חבר'ה, זה אחד הדברים הכי בריאים, שילד מרגיש שיש גבולות, שיש סמכות, שיש מישהו מעליי. זה בריא, זה בריא בנפש. זה נותן לנו יציבות. שמע, יש פה מישהו חשוב וגדול שנקרא אבא ואמא, והם מציבים את הכללים, זה בריא לו. אבל הם גם מאוד מאוד אוהבים אותי, אני מאוד חשוב להם. שמעתי את זה מהם מיליון פעמים שאני אהוב להם, שאני חשוב. אני רואה איך הם מתייחסים אליי, איך הם אוהבים אותי, איך הם נותנים לי, זה בונה אותי. אז אני אדם שאוהבים אותו בעולם, אני חשוב, זה יבנה. זה הבסיס. אני גם אוהב את ההורים הללו. אם ילד לא אוהב את ההורים שלו, זה אסון. הוא ילך נגד העם. הוא יראה הכל בעין לא טובה, כי חסר לו את החמצן, את האהבה. ולכן, זה כלל חשוב בחינוך. לפני שמדברים על קודש, על תורה, ולחנך אותו למצוות, קודם כל הדבר הבסיסי, תן לו את היסוד, תן לו אהבה. תאהב את הילד שלך, תגיד לו כמה הוא אהוב, כמה הוא רצוי, כמה הוא יקר בעיניך, כמה אתה אוהב אותו, תן לו אהבה אמיתית, זה הבסיס. משם אפשר לצמוח. בלי זה אין חינוך, יהיה לו בעיות. הוא יחפש את זה בחברה, אם זה בת, היא תחפש את זה בנים בצורה לא נכונה, הכל יתבלבל לו בעולם, כי אין לו את הבסיס, אני אהוב בעולם. כנ"ל ביחס לקדוש ברוך הוא. אם בן אדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי, יהיה לו חסר. אחד הדברים הכי יפים, שהחסידות הדגישה אותם הרבה מה זה, תמיד הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הבעל שם טוב אומר, הלוואי שהייתי אוהב את הרשע את הצדיק הכי גמור, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב אפילו את הרשע הכי גמור בישראל. קח את הרשע הכי גמור בישראל, הלוואי שהייתי אוהב את הצדיק הכי גמור, את הבבא אני לא יודעת הרב מרדכי אליהו, שהייתי אוהב אותו כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב אפילו את הרשע הכי גמור בישראל. אהבה שאינה תלויה בדבר. אז מה דיברנו בינתיים? כשנתקדם לדוגמאות בשלב הבא, דיברנו על חשיבות האהבה בחיים, בחינוך, בבניית הנפש שלנו. דיברנו על חשיבות האהבה, על אהבה שאינה תלויה בדבר,
אני לא אוהב אותך בדבר, כי אתה צדיק, כי אתה חכם. איך אני אוהבת אותך? איזה ילדה יפה את, בגלל זה אני אוהבת אותך. לא, את ילדה יפה, את הכי מקסימה. וכמה אני אוהבת אותך, לא בגלל זה, לא בגלל משהו. אהבת חינם. כן, אהבת אמת. כי אהבה שלא תלויה בדבר. כי אהבה שתלויה בדבר זה לא אהבה. אתה בעצם, מה אתה אוהב את הדבר? אם אתה בא לבחורה, אני כל כך אוהב אותך, כי אבא שלך מיליונר. זה לא אהבה. אני כל כך אוהב אותך, כי אפילו קחו, כי יש לך עיניים יפות. זה לא נכון, זה לא אהבה אמיתית, אתה אוהב את העיניים, אתה לא אוהב אותי. אהבה שלא, אני אוהב אותך, זהו, נקודה. אוהב אותך, אין כמוך, ואוהב אותך. וגם, את יפה ואת הכל טוב ויפה, אבל האהבה לא תלויה בשום גורם חיצוני, רק בך. זה כמו ילד שהולך לחנות צעצועים. הוא אוהב את אבא שלו, שיביא לו את הצעצוע. כמו הדייג, שאוהב דגים, אוהב לדוג אותם, הוא לא אוהב לדגים. הוא לא אוהב באמת לדגים. חשיבות האהבה, אהבה שלא תלויה בדבר וגילויי האהבה. יש גברים, דרך אגב, שמתביישים לגלות גילוי אהבה. מתביישים. דרך אגב, אתם רוצים לתת הפתעה? בואו לאמא שלכם, לאמא. אמא, אני מתה עליכם כמוך, אתם הכי מקסימה בעולם. אבא, אני אוהב אותך, אתה האבא הכי כיפי בעולם. תגידו את זה להורים שלכם. אתה יודע כמה זה יעשה להם טוב בלב? אתם לא מבינים מה זה יעשה להם בלב. אתם אפילו בנות יותר זורמות עם זה. בנים מתביישים להגיד אפילו את המשפט הזה. תגיד לאבא שלך, אבא, אין כמוך בעולם, אתה האבא הכי טוב בעולם, אני אוהב אותך. אבא שלך יכול להתעלף ברוב שמחה. אני פשוט יודע, מה זה, איזה כיף לי שם. גם אם עכשיו הוא יגיד לך על זה, בלב שלו, הולך לישון בלילה, זה חוזר לו כמו תקליט. הוא שומע את התקליט עוד הפעם. אבא, אתה הכי אהוב בעולם, אני אוהב אותך, כיף לי שאתה אבא שלי. טוב, כמה זה בונה, אין לך מושג כמה זה. זה חשוב. אנחנו מתביישים להגיד את זה לפעמים. יש בעיה, מתביישים לגלות רגשות. חוץ מגבר ואישה, לסובבים מתביישים לגלות רגשות. הרבה אנשים מתביישים, לפחות הגברים. הבנות קצת יותר זורמות עם הרגשות. הגבר מרגיש מה זה פוגע לי במאצ'ו, בגבר, אני גבר, מה אני אגיד לאמא שלי אם אני אוהב אותך? שמתבגרים יותר נכנס שכל ואומרים את זה. זה רק מאוד חשוב, גילויי אהבה. יש טענה שהרבה הורים אומרים את זה. אין לנו זמן. אין לנו זמן. עובדים עד מאוחר. יש מטלות בבית, יש ניקיון בסדר, יש כמה ילדים. אין זמן לגלות אהבה. מה עושים? מה עושים? הכל טוב ויפה. ילד זקוק לאהבה, שלא תלויה בדבר. גילוי אהבה. דרך אגב, גם דיברנו על נושא של ההבדל בין אהבה לפינוק. כן, פינוק שהילד הוא שולט בי. אהבה, אני אוהב אותו ואני מציב גבולות. פינוק זה כשהילד כל דבר מקבל. לא, חלק מהחשיבות לילד להגיע מדברים שלא יקבל. אפילו שאתה יכול לתת לו, צריך שכמה וכמה דברים הוא לא יקבל. תגיד לו, לא, זה אני לא מרשה. זה אי אפשר, זה בריא לילד. בריא. שישמע את המילה לא. אי אפשר ואוהבים אותך. אבא כועס עליך שעשית, ככה לא מתנהגים, אני לא מוכן, ואפילו תן לו עונש מצוין ואתה אוהב אותו. זה לא סותר זה את זה, לא קרב זה על זה כל הלילה. מה עושים שיש לנו כמה ילדים ואין מספיק זמן? איך עושים את זה? שבת. קודם כל פתרון יפה ונכון. שבת. בשבת יש קצת יותר זמן, לא מספיק זמן. קצת יותר זמן, כי יש תפילות וסעודות והילדים ולצאת וללמוד. נכון. אני אגדיר את זה אחרת ממך. זמני איכות. מה המשמעות? מוצאים זמן. מוצאים את הזמן. מוצאים את הזמן, אבל זה גם זמן איכות. מה זה זמן איכות? משהו משותף ביחד ביניהם. לשחק במחשב, אני יודע מה, ביחד. במצבים שונים מה שאתה עושה את זה זמן איכות. להגיד מקניות שאתה לוקח את הילד כסיבוב, אז אתה עושה את זה כזמן איכות. בדיוק. לא רק זה, לא רק התכוונתי רק שאתה עושה משהו. זמן איכות זה אומר, גם אם זמן קצר, נגיד, לפני שהילד הולך לישון, הילד מתקלח, לבש פיג'מה, עכשיו הוא חמוד, הוא נקי, יש אותו עכשיו השם, הוא כיף, וכל הברדק שהיה עליו כל היום, והלכלוך,
מפה יצא לו, מפה יצא לו, מכאן יצא לו, כולו מבולבל, עכשיו הוא נקי. הוא הולך לישון לפני השינה. שב עם הילד שלך, שבי עם הבן שלך, ספרי לו סיפור, תחבקי אותו, תאהבי אותו, שישן וירגיש כמה היא אוהבת אותי, כמה אהבה, כמה חום. למרות שאתה כמעט סחוט ואין לך דבר כוח, לפני השינה זמן איכות תמציא כוח. לא צריך הרבה זמן. רבע שעה. זה ממצא. לפעמים זמן שאתה עושה אותו בצורה טובה, גם אם הוא קצר, אבל אתה כולך עם הילד אותו זמן. אין טלפונים, אין פלאפונים, אין מחשבות. כל הלב שלך, כל האישיות שלך, כל רק איתו. זה דבר מתוק מדבש. זמן איכות. זמנים שבהם אתה מקרין, מפנים, מכניס לו מכל הלב. לא בצורה סתם, בצורה אמיתית מהלב. זמן איכות זה בונה את הלב. זה יכול להיות לפני השינה, זה יכול להיות בשבת, זה יכול להיות שהוא בא מהבית ספר, תמיד שהוא בא מהבית ספר אז לחבק אותו, לנשק אותו, איזה כיף, איך היה, בוא תספר לי מה היה, בוא תאכל, בוא תשתה. חשוב, חשוב, חשוב. אם אתם תתקלו באנשים שהרגישו חוסר אהבה בבית, אתם תראו את התוצאות שזה משפיע עליהם בכל המובנים. לכן זה הדבר הבסיסי והחשוב ביותר. יש משפט שאומר, לא מחנכים בזוגות. מה משמעות המשפט הזה, ברוך? לא מחנכים בזוגות. מה זה אומר? לגבי האחים? לגבי האחים? לא הבנתי. לגבי האחים נגיד, האח גדול, אח קטן? בכלל. שכל אחד יקבל יחס אישי מיוחד. זה הנקודה. בחינוך, גם בכיתה, להעביר חומר אתה יכול להעביר ל-20 ילדים. לחנך, אתה צריך לגעת בבן אדם בצורה פרטנית. יש לך 4 ילדים, 5 ילדים, 3 ילדים. כל אחד זה עולם בפני עצמו. עם אישיות משלו, עם מחשבות משלו, עם צרכים משלו, עם תפיסת עולם משלו, עם כוחות משלו, ולא מחנכים בזוגות. אתה חייב לכל אחד יחס אישי והבנה והצבת כללים משלו. וצריך להבין את זה. חינוך זה תמיד לרדת לבן אדם בצורה פרטנית. לפעמים קורה שילד מרגיש בבית שיותר אוהבים את האח השני. מכירים את זה? הוא מרגיש את זה במודע או בתת מודע. יותר אוהבים את אחותי ממני. למה? אני אגיד לכם למה אוהבים אותה. היא יותר מצליחה, היא יותר עוזרת, היא יותר חכמה, אז יותר אוהבים אותה ממני. מה זה גורם? כאילו, זה גורם יוסף ואחיו. קין והבל. מעניין. 2 מקרים קשים היו בספר בראשית. קין והבל, על מה? קינה. על קינה. מתחיל בקינה, מסתיים סוף ספר בראשית. יוסף ואחיו, כמעט רצח, על הקינה. מוכרים אותו לעבד. על הקינה, כי אבא אהב אותו יותר מאחיו. כי אותו אהב מכל בניו. זה בא לומר לך משהו. ילד יכול לתרגם דברים לא נכון. הילד הזה מאוד מצליח, הוא חכם, אח שלו פחות חכם. אתה צריך להבין, יש פה סכנה. סכנה. אם הילד הזה שלא מצליח ירגיש פחות אהוב, אתה בסכנה. אתה תהרוס אותו. מה עושים? נותנים אהבה לכולם בשווה. ונותנים מחמאות לזה שמצליח. אתה לא מחמאות, כל הכבוד, אתה חכם, אתה מצליח מצוין. זה שלא מצליח. מחמאות בתחומים שלו. אין כמוך, אתה טוב בזה, אתה מקסים בזה, תודה שעזרת לי, יש לך לב טוב. תן לו גם מחמאות, תאזן. אתה תראה איך ילד רגוע, לפעמים ילד לא רגוע בבית. רב, מתגרה, משתגע. הוא אפילו לא יודע למה זה קורה לו. למה זה קורה לו? פעמים רבות, השני מקבל יותר יחס. אז הוא מנסה למשוך את היחס אליו. תן, שחרר לו אהבה, חיבוק, חום, גם מחמאות, תמצא את הדברים שהוא טוב. אנחנו פה בחדר 6-7 אנשים, לכל אחד יש כישרונות משלו. אתה טוב בזה, אתה טוב בזה, אתה טוב בזה, אתה טוב. אז אחד טוב בחוכמה, ואחד טוב בדברים טכניים, ואחד לא טוב לא בדברים טכניים ולא בחוכמה, אבל יש לו לב גדול. הוא אוהב, יש לו רגש. זה משהו שהוא אדיר, זה מתנה נפלאה. ואחד אוהב לעזור, ואחד זה, כל אחד יש לו כישרונות. שאתה בבית נמצא, אין אהבה, גילויים של אהבה,
הערכה לכולם, לחזק ולחלש. לכולם תיתן. אהבה והערכה. כי ילד מתרגם דברים לא נכון. יש משפט שאומר, ילד לא משקר. הוא לא משקר, אבל הוא טועה. הוא טועה, מלא פעמים הוא פשוט טועה. הוא לא מתרגם את המציאות נכון. הוא יכול לחשוב, אוהבים אותו יותר. אוהבים אותה יותר ממני בבית הזה, אני לא אהוב בבית הזה. פשוט טועה. אוהבים אותך אותו דבר. וההורים לפעמים לא שמים לב. את גילויי האהבה נותנים לזה שיותר מצליח, שיותר. לפעמים חוזרים בתשובה, יש להם בעיה. מה הבעיה של חוזרים בתשובה? מה? יותר מדי רוצים את הקודש. חושבים שיבואו לילד שלהם ויעמיסו עליו יותר מדי את הקודש, והם יכולים בסוף לגרום לילד לשנוא את הקודש. הילד בא לבית כנסת. זה מושג נוסף שנלמד אותו, ואני אחזור עליו כל הזמן. אולי כבר דיברתי איתכם עליו פעם. כן? התניה בחינוך. בדיוק, דיברנו חיובית ושלילית. הילד שחבל לבית כנסת, עידן. בינינו, ילד כאן לא מבין מה זה תפילה, לא מבין מה זה הקדוש ברוך הוא, לא מבין כלום. אבל הוא בא מעולם, הוא בא לבית כנסת והוא רואה את אבא כל היום, מעיר לו, תפסיק לדבר, תסתכל בסידור, שב יפה, תהיה בשקט, למה ככה? אתה כבר בכיתה ד', אתה לא שם לב איך אתה מתנהג, אתה בכיתה ה' כבר. אז מה? ככל שיהיה לו, ואז מה נוצר לילד? בית כנסת שווה ביקורת. בית כנסת שווה ביקורת. בית כנסת שווה בומבות מאבא. בית כנסת שווה. אז יש לו בעיה בראש עם הבית כנסת עכשיו. זה בעיה שהוא יכול למשוך את זה אחר כך כל החיים. כל החיים. את ההתניה השלילית. ואז יהיה לו בראש בית כנסת, לא נעים. מכיר אנשים שהיו בחוץ לארץ, טוניס, ונתנו להם מכות בתלמוד תורה, מכות. הרב, המורה, נתן להם מכות חזקות. אורגינל, היה לנו מכות. כאילו זה חלק מהחינוך. זה בסדר, גם ההורים יודעים. אין בעיה לאף אחד. וזה יצר להם, כיוון שזה כנראה מוגזם, אם זה היה קצת, זה לא היה מוגזם. יצר להם פשוט לא רוצים ללמוד תורה. לא רוצים תלמוד תורה, לא רוצים להיות מכות. תלמוד תורה, מכות. תורה, מכות, בום. התניה שלילית. אתם לא מרגישים את זה בעלי תשובה, אבל הרבה חבר'ה שבאו מבתים דתיים, מרגישים את זה לפעמים. הוא לא אוהב להתפלל, הוא לא אוהב לשיר שירי שבת, הוא לא אוהב ללמוד, הוא לא אוהב כלום בקודש. למה הוא לא אוהב? אחרי התורה זה דבר טוב. למה הוא לא אוהב? אולי כי לחצנו אותו יותר מדי. כפו אותו. כי אבא הגיע למסקנות אמיתיות עם עצמו, וחשב שיכול להלחיל את הדברים. כל העולם הגיע גם למסקנות. בדיוק. הוא שרק את הדרך שהוא עבר. הוא הולך כבר לקצה ויאללה. ואיך אתה מתפלל, ולמה אתה לא שר, וכך אתה מדבר, ותראה איזה כיפה קטנה, תראה איזה כיפה, אבל הלב כואב, אני רוצה לראות את הלב שלי אחרת. עם כיפה גדולה, ושר שירי שבת, ולומד תורה, ועושה מצוות. זה מעצבן אותי שהוא ככה. מעצבן אותך, אתה צודק, תתפלל להשם, תלמד איך לגשת אליו, לא בצורה של ביקורת, בצורה נעימה, בצורה חכמה. תלך לראות אותו בתלמוד תורה בבוקר. מה? תלך לראות אותו בתלמוד תורה בבוקר. נכון, הכל, זה דורש פשוט. אנחנו יכולים בתור הורים להרוס את הילדים בלי לשים. להרוס. גם את הדת שלהם, את החינוך שלהם. בכלל, לא מדבר איתך על הורים שהם ביקורתיים, גורמים לילד חוסר ביטחון עצמי מובהק, שוברים את הילד. כל הזמן רק ביקורת. למה זה פה ואיך זה פה, ותמיד אתה עושה ותמיד אתה מקיד, ותמיד אתה וככה אתה וככה אתה לא סתם לב, נו די, ילד חסר ביטחון, כל הזמן רק שפה. אם הוא ילד היה גבר, היה קצת ספר, רדו לי מהחיים כבר. אז אולי הוא לא היה שובר לעצמו את הביטחון לעצמי, אבל אם הוא ילד טוב, אז הוא נשבר, כי הוא לא רוצה להתחצף להורים, אז הוא הכל מפנים. אני גם לא מסודר, הם צודקים, אני גם לא זה, נמחק, מחקו אותו.
יש עניין חשוב אצל הורים, פחות לחנך, יותר להתחבר להם, לשחק איתו. לא להרגיש שאני על תקן מחנך. כל דבר אני צריך להעיר לו, כל דבר אני צריך... לא, פשוט תן לילד, שחק איתו, תאהב אותו. תאהב אותו, דרך אגב. לא לכם בתור אבא, זה גם מאוד בריא לנו. כשאתה מתחבר לילדים, אתה מקבל אנרגיות, ושמחה, ומנוחת נפש, ותפיסת כיף. זה עולם אחר, אתה מתחבר למקומות אחרים בכלל. פעם חשבתי, האבא כאילו איפה אותם, תמיד תנסה לצאת, לך לחנך, להכניס לו איזה משהו בתורה, איזה משהו בזה. לא, עזוב, שחרר, שחק איתו, תאהב אותו. תאהב אותו, זה גם ימלא אותך באהבה, וגם ימלא אותו באהבה. זה בסיס חשוב, חשוב, חשוב. לא לראות שעברתי על הכל רבותיי. זו עוד נקודה פה שרשמתי, אמרתי לכם אותה בשיעורים שדיברנו פעם על חינוך. זה ביחס לנושא של פינוק. זאת נקודה אחרונה, אחרי זה נגיד עוד משהו ונסתיים. זוכרים את זה? אין לילד. אה? לא להכין את החיים לילד, להכין את הילד לחיים. זה יסוד חשוב. הורים שהם מפנקים, הם עושים הכל בשביל הילד. הכל, מכינים לו את הכל, מסדרים לו. בונים לו את החיים, השאלה אם... מנסים לבנות לו, והם לא מכינים אותו, הם לא נותנים לו להתקל בקשיים. הם באים לגן, הם מנסים לסדר את הכל שלו, לא יראה הכל וזה, כל דבר שפתאום כעסו על הילד שלהם, הרביצו לו, אז הם הופכים את העולם. תן לו לצמוח, תן לו, זה בריא, תן לו להתמודד קצת, כמובן עם מים כוחה. אבל תן לו לזרום קצת בחיים. אל תעטוף אותו בצמר גפן, כי אתה בסך הכל הורס אותו. אז הרביצו לו קצת. תגידו, בוא, אם זה חוזר על עצמו, תדבר איתי, לא נורא, אפשר גם להחזיר לפעמים, אפשר את הגננת, אתה ילד חזק, יש הורים, התנגעו בילד שלהם, באים, צעקות, הופכים את העולם, תציב לו אתגרים. תציב לו אתגרים, תן לילד אתגרים. אתם יודעים, זה גם יכול ילד יש קטן שזוכר. יש אמהות מרוב שהן פחות לילד, הילד לא מתפתח. למה? כל היום באותו מצב. שמים אותו בלול, שלא ייפול. בעגלה, עוטפות אותו. ילד, אם לא תתני לו ליפול, הוא לא ילך לך, הוא לא יתפתח. הוא לא ישחל. שיפול, למה לא מתלכלך? שיתלכלך, הוא יכניס דברים לפה. תשגיחי. תני לו לזרום. אחרת הילד לא יתפתח, הוא לא יהיה לו כוחות. זה נכון לכל החיים. שחרר את הילד, אל תעטוף אותו. לא להיות אימא יותר מדי, איך שקוראים לזה, לא יודע, פולניה, סתם, בלי קשר לפולניה. עוטפת, תני לו עצמאות לעשות לזרום, זה בונה אותו. סוד גדול מאוד חשוב בחינוך לתת לילדים את העצמאות, את העשייה, אתגרים, לא להכין להם בדברים, לתת להם לפעול ולעשות, זה נותן להם כוחות בשמחת חיים. כמו בצבא, בן אדם שמגיע למקום מסוים שהוא לא רוצה לשרת בו, צלצל לאבא, אבא מסדר לה... מדבר עם ההוא, עובד היום? עובד. זה יעזור? מה זה עובד חבל לך על הזמן? אנשים ככה בשניות מגיעים אבא קצת מקושר, עובד מנדלי, גם מקושר. כן? כן. רבותיי, נקודה אחרונה בחינוך נעצור, וזה נושא של אווירה כללית בבית. ליצור אווירה נעימה בבית. אווירה של נחת. אתה עובר ליד כיתה בבית ספר. מחנך א', מחנך ב'. פה אתה שומע צעקות. צועק, מעמיד אותם במקום, סרגלים. כיתה שנייה אתה באווירה רגועה. למרות שהם השיגו את אותם תוצאות, אבל פה הוא יותר הצליח. הילדים יותר יאהבו אותו, יותר התחברו. למה? נחת. אמא שכל היום צורחת וצועקת, אין לה סמכות, היא מאבדת את הסמכות. אווירה רגועה. ליצור אווירה שלווה. אווירה שילד בא הביתה, הוא יודע שאוהבים אותו פה. לתת לו מחמאות, אהבה. אחרי זה נגיע איך לתת ביקורת, אם בכלל וכמה ואיך וצריך את הגבולות. זה שלב הבא. קודם כל, אהבה, נחת, אווירה נעימה בבית, אווירה רגועה. אווירה שילד ידע יכול לדבר עם ההורים חופשי, הוא לא יסתיר דברים. לא ישתגעו ממני, אני יכול להגיד מה עובר עליי. זה דבר חשוב שתפקיד ההורים ליצור אותו. ליצור אווירה רגועה, אווירה בונה, אווירה שלווה בבית. חבר'ה, אני יודע
שחלק מהדברים הללו, לפחות לרווקים פה, זה נראה, חינוך ילדים, אין לי אפילו עדיין ילדים. אפשר ללמוד את זה גם. זה משהו שאתה מפנים אותו לנפש, גם לנפש שלך. כי תבין, זה אתה חייב שיהיה לך בחיים, וגם תשדר את זה לבת זוגתך, לילדים שלך שיהיו. זה חייב שיהיה לך, זה חייב שיהיה להורים הזה. ההבדל בין אהבה, זה דברים שבונים אותנו לעתיד. זה נושא השיעור היה, האהבה, חשיבותה של אהבה, גילויי אהבה, ביטויים של אהבה, ההבדל בין אהבה לפינוק, זה הכללים, מתוך זה יורדים לפרטים. והכי חשוב בעולם, שבו צריך לפתוח ולהתחיל, להתפלל לקדוש ברוך הוא בורא עולם, אנא ממך, תחנך את הילדים שלנו, תן לנו אהבה אליהם, תן לנו גם לא לעשות טעויות, שנדע איך להתנהג איתם, שהם יאהבו אותנו, שיקבלו מאיתנו, שבע בית אווירה טובה. ברוכים תהיו.